ראיון מטלטל של אחד המומחים הגדולים בוול סטריט, תום לי, בין השאר על עתיד הכלכלה והבינה המלאכותית, ובדרך כלל, כשהוא אומר, הוא גם צודק, כך על פי ההיסטוריה. לדבריו, המערכת הפיננסית בארצות הברית תעבור איפוס בעקבות ה-AI. If they decide to go into like re-architecting the bank, one of their biggest sort of saves or value capture is the staffing of the industry could drop a lot. You know, JP Morgan has 200,000 people, they could make more money with 5,000. So I think that the financial industry could start to be trading like a tech sector. שמוליק, לי טוען שהמעבר של הבנקים לבלוקצ'יין ייעל את המערכת. אתה חושב שחלק מהשינוי הזה יכול להיות גם בעולם המניות? אני חושב שכן, אני חושב שאנחנו כבר מתחילים לראות סימנים ראשונים, גם לאגד מניות שיזוז על סביב איזשהו מטבע, או שיש מאחוריו טרז'רי שהוא בעצם מניות, או אחוזים בחברות. הבלוקצ'יין הוא בעצם תהיה דרך יותר מתוחכמת להעביר נכסים, חוזים, הסכמים. צריך להגיד מה שהמערכת הבנקאית, אם אנחנו הולכים למה שהיה פה במערב הפרוע, עם המרוץ לזהב, אז המערכת הבנקאית בכלל התמקדה בהגירת זהב, מאז היא עברה להרבה שינויים טכנולוגיים, מהפכת האינטרנט, מהפכת המחשוב, הרבה מהפכים, ויש דבר אחד קבוע לבנקים, הם תמיד יודעים להרוויח יותר כסף מזה. אין לי ספק שאם יש מישהו שהולך לענות ממהפכת הבלוקצ'יין, בסופו של דבר תהיה המערכת הפיננסית המסורתית, ולא כמו שכולם חשבו שהבלוקצ'יין יהיה מי שישבור את המערכת הפיננסית המסורתית. כן, היום עם כל הרגולציה, בסוף אתה יודע מי עומד מאחורי הצורך ברגולציה, לפני המדינות אלא הבנקים. אלא המערכת הפיננסית, ברור. זה ברור. אוקיי, כנרת, בואי נסתכל רגע על עוד קטע נוסף שאני רוצה לראות לכם. לי מאמין שהשוק יעלה, או האמין יותר נכון, באפריל, אז כשהשוק היה בתקופה הכי גרועה שלו, הוא האמין והחיובי. I do know two things, that markets are symmetric. So the faster your decline, the faster the bounce. That's always? Yeah. Chartkit has a great one on that. Yeah, so we showed that basically unless there's a recession, it's always a symmetric bounce. It's the ratio is like 1.4 to 1.7. So if it took 8 weeks to lose 20, you'll recover it back in 1.4 times that length. I think people don't study history. I think they study their own sensibilities. They're saying like, oh, well, if you lose confidence, it's going to take me this much longer to recover. That's why everyone says there's a K-shaped or square root. You hear like U-shaped recovery a lot too, right? Correct. Like every letter but V. Yeah. And it's always a V. It's always a V. את מסכימה איתו, כנרת? כן, תראו, קודם כל מדובר באדם עתיר ניסיון, וכמו שאמרת בתחילה, הוא בהחלט לרוב צודק. השוק יודע לתקן מהר, במיוחד משברים גדולים. מה שהוא מנסה להמחיש פה זה בעצם שהשוק, גם במצב הנוכחי, אחרי עליות מאוד מאוד רציניות בשלוש השנים האחרונות, השוק האמריקאי כמובן, נמצא כרגע על סף של הורדת ריבית נוספת, שהשוק עצמו הוא בעצם שוק בריא, הוא שוק שעל פניו, אינפלציה שמתקרבת ליעד, עם ציפיות גוברות ונתונים טובים, והוא בהחלט מאוד שורי כרגע על השוק. הוא נתן אפילו יעדים ל-S&P של קרוב ל-6,600 ואפילו עד 7,000, ובהחלט אני מסכימה איתו ועם הדברים שהוא אומר. כן, שמוליק, אנחנו שומעים את תום לי, אני רוצה לראות עוד קטע לפני אני גוזל את כל הזמן. הוא מדבר על הקריפטו שהוא בעיקר עניין של גיל, שהמבוגרים פחות שם, הנה. We know crypto is a generational divide, because if you did the survey with someone under age 30, it's probably like 50% own crypto. But history shows pretty clearly it's people in their 20s and 30s that are driving all future change. Credit card spending shows their investment. The 75% doesn't matter, in other words. Yeah, or the 75% is going to flip to 75% own crypto. אתה באמת חושב שבעוד 10 או 20 שנה, ל-75% מהאוכלוסייה יהיה קריפטו? א' כל אנחנו לא יודעים איך הקריפטו ייראה ובאיזה צורה ייראה, כי דיברנו גם על זה שאם הגופים המוסדיים, ועוד פעם הממשלות לוקחות שליטה ומחבקות אותו, ואנחנו רואים מה טראמפ עושה, והוא מחבק את העולם הקריפטו, והוא בעצם מאמץ אותו, אז אנחנו לא יודעים איך הוא ייראה. יכול להיות שכל העסקאות, הטרנזקציות שנראה יהיו בעזרת בלוקצ'יין, וייתכן מאוד שבאמת כל הכסף שיש לנו היום יהיה מאוגד תחת איזשהו מטבע דיגיטלי שאנחנו לא יודעים בהכרח איזהו. זה לא בטוח שזה יהיה הביטקוין, זה לא בטוח שזה יהיה איתריום, יכול להיות מאוד שכן, אנחנו לא יודעים. דבר אחד כן מעניין על מה שהוא אמר על הגילאים. בהמשך של אותו פודקאסט הוא מדבר על זה שבית אוכלוסייה מתחת לגיל 30, אחר כך הוא אומר גם אוכלוסייה מתחת לגיל 40, מחזיקה ביטקוין, ואוכלוסייה מעל גיל 50 לא מחזיקה. רגע, אבל מה איתי? אני בין 40 ל-50, אולי הוא לא יתייחס בכלל. אני אדבר איתו, נדבר, נוודא שבפעם הבאה הוא תתייחס גם אליי. תתייחס גם אליך, נוודא את זה. אוקיי,